וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור, פטר כל רחם, בבני ישראל, באדם ובבהמה, לי הוא. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, מבית עבדים, כי בחוזק יד הוציא אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. היום אתם יוצאים בחודש אביב, ויקביעך אדוני אל ארץ הכנעני, והחיתי והאמורי, והחיבי והיבוסי, אשר נשבע לאבותיך לתת לך ארץ זבת חלב ודבש, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. 7 ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג לאדוני מצות יאכל את 7 הימים, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שאור בכל גבוליך, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, והיה לך לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת אדוני בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים, ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה. והיה קביעך אדוני אל ארץ הכנעני, כאשר נשבע לך ולאבותיך ונתנה לך, ועברת כל פטר רחם לאדוני, כל פטר שגר בהמה אשר יהיה לך, הזכרים לאדוני, וכל פטר חמור תפדה בזה, ואם לא תפדה בערבתו, וכל בכור אדם בבניך תפדה. והיה כי שאלך בנך מחר לאמור מה זאת, ואמרת אליו בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים, ויהי כי הקשה פרעה לשלחנו, ויהרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה. על כן אני זובח לאדוני כל פטר רחם הזכרים, וכל בכור בני יפדה. והיה לאות על ידך אותו תפוד בין עיניך, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים.